וגם השיר הזה יועלה במופע שלוש היו אהבותיי, שיתקיים ביום שישי הבא בתיאטרון ירושלים, וזה במסגרת פסטיבל הפסנתרים העשירי שיערך שם, בניהולו האומנותי של פרופסור מיכאל וולפה. ומי שמבצעת כאן את צריך לצלצל פעמיים, וגם תהיה על הבמה עם עוד שירים, היא יונית שקד גולן. שלום לך, בוקר טוב. בוקר אור. וזוהי פעם ראשונה שבאת בפסטיבל הפסנתרים, והכי מתחבר אלייך באמת שירי אהבה. גם, נכון. נכון? זה נורא כיף לשיר שירי אהבה. אז תגידי, איך בחרתם את השירים? האמת, הלכנו על פי מה שאנחנו אוהבים, ממש ככה. גם מיכאל וגם אני עברנו ככה על השירים שאנחנו מכירים ומתחברים אליהם, ומחיפשנו כמובן בין שירי אהבה היפים שנכתבו פה בארץ, ובחרנו ככה יפים במיוחד שמדברים אלינו ויהיה לנו כיף לשיר אותם. המופע הזה הוא סוג של קבלת שבת בפסטיבל הפסנתרים, ומה יותר כיף מלקבל את השבת עם שירי אהבה נוסטלגיים יפהפיים שכתבו פה בארץ. כשמי שמלווה אותך הוא בעצם מי שהיה מורה שלך, מיכאל וולפה היה מורה שלך, נכון? נכון? באקדמיה נכון. למוזיקה. כמה נכון, שנים לא זה יודע. לאחור? כדאי שאני אגיד בכלל, ידעו כמה אני זקנה. אני אגיד לך את האמת, הרבה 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 שנים, ההיכרות של מיכאל ושלי הולכת אחורנית המון שנים, הכרתי אותו ב-92, ב-1992. זהו, וההיכרות שלנו ככה נמשכה עוד הרבה שנים קדימה, עד היום, ואנחנו, מעבר להיותנו אנשי מקצוע, אנחנו גם חברים, וזה נורא כיף. אני אומרת, מיכאל הוא איש מוזיקה מהמם, כאילו, הוא מוזיקאי מעולה, ויש לו, והוא כל כך רגיש, וזה פשוט תענוג. יפה, אז בעצם אתם מופיעים עם השירים האלה שאתם שניכם אוהבים, וזה, אפשר לומר, קצת גוון נוסף או נדבך נוסף בקריירה שלך, כי את באמת נחשבת לסולנית שמופיעה עם מיטב התזמורות בארץ, כמו התזמורת הפילרמונית, התזמורת הקאמרית הקיבוצית, הסימפונייטה הישראלית, וכולי וכולי. אז אפשר לומר שהשירים האלה זה איזה סוג של שמורת טבע שאת נהנית לחזור אליה? אפשר לקרוא לזה ככה. אני חושבת שזה פשוט שירים שאסור לשכוח, מה שנקרא. כל מדינה יש את הקלאסיקה שלה. זו הקלאסיקה שלנו. אז את זה צריך לשמר. מעבר לזה שזה פשוט אחד-אחד, זה מהשיר. כל אחד מהשירים יפהפה עם עומק ואיכות נדירה, ופשוט כיף, כיף לשיר אותם. אני הייתי שמחה שהיו מבטאים אותם כמה שיותר, ואני משתדלת לעשות יותר ויותר מהשירים האלה. אז בואי נזכיר שחוץ צריך לצלצל פעמיים ששמענו, את שרה את אין אפשר, אהבה בת 20 במקור של ברל, פגישה לאין קץ, אחכה לך, וגם את מה שנשמע מיד, שזה היו לילות. נכון. באמת, הרשימה ארוכה, זה תושב, שעה וקצת עם הרבה תוכן. הרבה מאוד שירים אנחנו מנסים לדחוס לתוך התוכנית וליהנות מכמה שיותר. זה יהיה תענוג אמיתי, ובאמת כאילו הפסטיבל הזה בכלל הוא פסטיבל מדהים עם עושר אדיר של תוכניות, וכל הפסטיבל עומד בסימן התקופה הרומנטית ובהשראת התקופה הרומנטית. אז הכל חלק באהבה וברומנטיקה, כמה כיף. יונית שקד גולן, בואי נשמע אותך עכשיו, שרה את היו לילות לסיום, ואת כאמור בחודש הבא בפסטיבל הפסנתרים בירושלים. תודה רבה לך. תודה לך, תודה שהרחת אותי, כל טוב.